רוצה להרגיש מיוחדת, שונה. יש דרכים לגיטימיות, טובות ויפות, להיות מיוחד ושונה מעבר ללפגוע בגוף שלך. היא יכולה ספורטאי טובה, תלמידה טובה, חוש הומור מעולה, מיליון דרכים. ואתם יודעים כמה זה קשה להסיר את הכתובות קעקע. אז למה להשחיל את הגוף? יש דרכים אחרות להיות מיוחדת, עם עצב בעיניים. ולא לאפשר לעשות כתובות קעקע ועגילים במקומות מוזרים לילדים שלנו.